השנייה האחרונה להתקפה. וואו, בגיל בו עם הגנה פשוט נהדרת עכשיו. מונעת עם הקאבי להגיע לזריקה, וכשהיא מגיעה עם הבאזר, היא זריקה מהדהר בול. בלק שיר עם נקודות וגם עבירה. מתאהב משתלט על הכדור, חוזר בהתקפה, ירידה מעט בעייתית להגנה. בלק שיר גם חוסם בתחילת המהלך את בלייזר, ולאחר מכן גם צריכים לסיים. בסק זמן יאניס. בלק שיר. ארבע על ההתקפה, שלוש, שתיים, חייב לזרוק, שלשה הוא לוקח וקולע אותה לשלוש ומחזיר את היתרון לגלבוע. על ידי אלייג'ה בריינט שם, הוא בלקשיר, לוקח את בנדר ושם עליו את השתיים. אנחנו אוהבים את קרי בלקשיר. לא קזינס. בלקשיר תופר את זה מצוין. מקבל אותו עכשיו בלקשיר. נעשה שם לעבור את בלייזר, מגיע לזריקה, והנה הנקודות שלו. אבל לא, שחק עם שני מובילי הכדור שלו הישראלים ביחד, גם יפתח וגם גלבר. שעון ללכת נימה, והנה נקודות וגם עבירה, בלקשיר. שיג'יש בפיק אנד רול, אנחנו כבר יודעים את התשובה, קשה מאוד להסתדר במהלך הזה, קשה מאוד...